אהלן חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של בוחרים נדל"ן. הפעם אנחנו רוצים לדבר על הנושא הזה שהוא כל כך שכיח בכל התחום הזה של השקעות נדל"ן בארצות הברית, וזה תשואה מובטחת. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על שלוש סוגים של תשואה, של סגנונות שבהם יכולים להבטיח לנו תשואה מובטחת, ואיך אנחנו בעצם מזהים מה טוב ומה לא טוב. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז דבר ראשון, כמו שהבנו בסרטונים הקודמים, זה להיכנס לדברים עם הבנה. אוקיי, אז אם אנחנו מחלקים את זה לשלוש, הדבר השכיח מאוד זה נושא של הלוואה. כי זה לא, זה סוג של השקעה, בעצם הכסף שלכם עובד, אבל אתם מקבלים הלוואה, אומרים לכם, אוקיי, מובטח לכם על X כסף שאתם שמים, 8% בשנה, מבטיחים לכם. זה אומר שבסוף שנה, או מחלקים את זה לפי חודשים, כל רבעון, אתם יודעים בסוף שנה כמה כסף אתם מקבלים. כן, מה צריך להבין בדבר הזה? מאוד מאוד פשוט. מה השעבודים או מה ההגנה שיש לכם במידה והבן אדם לא נותן לכם את מה שהוא הבטיח? הוא יכול להבטיח, החוזה יכול להיות בסדר, הכל בסדר, שנה ראשונה ישלם, שנה שנייה הוא יברח. מה קורה? תבדקו פשוט מה אתם עושים, כי לא תמיד קל לתבוע את הצד השני שהוא נמצא מעבר לים. אז הדבר השכיח שעושים זה הרבה פעמים שעבודים של נכס, בין אם זה בארצות הברית, בין אם זה בישראל, תלוי בגודל של החברה והיכולות של החברה. שימו לכם את זה ב-state of mind. זה דבר חשוב. תמיד לבדוק מה אתם מקבלים כנגד להלוואה שלכם. אם זה רק התחייבות חוזית, או שזה משהו שהוא באמת שיעבוד נכס, ואז זה הרבה יותר בנוח איתו. צריך גם לבדוק כמובן מה, אם אני נותן הלוואה של 80,000, אבל אני מקבל שיעבוד של נכס ב-20,000, אז זה קצת בעייתי. בדיוק. אוקיי, אז לבדוק את הנושא הזה. זאת ההבנה. מה הדבר השני? איזה סוג של... הדבר השני שנתקלים בו הרבה זה בעצם תשואה מובטחת בהשקעה של שכירות, אוקיי, שזה רנטל. ואנשים ישר משליחים את זה לנושא של נוכלות, אז זה דווקא הצד השלישי. הצד השני, יש הרבה חברות, לא הרבה, יש חברות שמתעסקות בזה, ובעצם מה שהן עושות, אומרות המשקיע, תקשיב, אנחנו עושות שיפוץ כמו שצריך, אתה מובטח לך 8% לשנתיים, שלוש הבאות, הם נותנות לכם צ'קים מראש, אוקיי, צריך להבין שוב גם פה מה עומד מנגד. זה הרבה פעמים, הם הולכים על ככה, על חוק פרטו, שזה 80-20, 80% מהמשקיעים מקבלים את הכל כמו שצריך, אבל הם מקבלים יותר, הם ייתנו את ה-8%, הם מקבלים 12% נגיד, או 13%, והם מרוויחים מזה את הכסף וזה בסדר, וב-20% הנותרים שלא הולך כמו שצריך, אז אין בעיה, אנחנו נוציא מהכיס שלנו, לא נרוויח, וזה בסדר, זה לגיטימי פשוט להבין את הדבר הזה. זה לא אומר שזה נוכלות, זה פשוט סוג אחר של השקעה והבנה של השקעה. Okay. מה שבעצם יונתן אומר, אני רק אנסה לחדד את זה, ומקווה שזה יהיה הרבה יותר פשוט גם. ברגע שאנחנו לקחנו עסקה שמייצרת, בוא נגיד, שמייצרת 20%, אבל בתשואה המובטחת אנחנו מבטיחים למשקיע 8%, זה אומר שהחברה לוקחת על עצמה איזשהו סיכון שאומרת, אוקיי, יכול להיות שבאמת תצא כמו שאנחנו מצפים, שזה 20%, אני בכוונה מגזים, ואז בעצם הרווח של החברה הזה יהיה 12%, כאשר המשקיע מקבל את ה-8% שלו, שזה אחלה לו, ואז בעצם השלוש שנים האלה הוא מקבל צ'קים ביד של החברה, אוקיי? וכמו שגם יונתן אמר, שהחברות האלה עובדות על מסות. אז בעצם יש להם הרבה מאוד משקיעים, הרבה מאוד לקוחות, הרבה מאוד נכסים, ש-80% מהנכסים האלה עובדים כמו שצריך, ו-20% מהנכסים יכול להיות שהם באמת לא מייצרים את ה-8%, הם מייצרים הרבה פחות, ואז בעצם הם צריכים להשקיע מהכיס שלהם. החברה צריכה להשקיע מהכיס שלהם. אבל מכיוון שזה רק 20% מתוך ה-100%, אז בסך הכל זה משתלם לחברה. אוקיי. אז דבר השלישי זה מה שרובנו מכירים. דבר השלישי והמסכם שהוא לדעתי עושה נזק להרבה אנשים שמתעסקים בכלל בנדלן, וזה הנושא של נוכלות. אוקיי, זה אומר לא להיות ישר, זה אומר להסתיר מידע מהלקוח, אבל יותר מזה, זה נושא של אומרים לכם, אוקיי, יש לכם תשואה מובטחת, 8% בשנה, בואו ניקח את זה פשוט יותר, 10% בשנה, השקעתם 100,000 דולר, אתם בסוף סוף שנה צריכים לקבל כל חודש את הכסף שלכם, שזה יוצא בסוף שנה 10,000 דולר, ואז אתם אומרים, אוקיי, מתאים לי, אבל מה שאתם לא יודעים, קניתם נכס סתם, אני אומר, ב-100,000 דולר, אבל שווי הנכס בפועל הוא 50,000 דולר. ובעצם שם הם לקחו את כל הרווח שלהם, ואין להם שום בעיה להתחייב לזה. אתם צריכים להבין את זה. אני קורא לזה נוכלות, יכול להיות שיש אנשים שזה יתאים להם דרך אגב, אני לא הייתי נכנס לדבר כזה, אבל פשוט תבינו את ההשקעה, תבינו את הסיכונים, תבינו מהחברות, השורה התחתונה, ואם נעשה סוג של סיכום לפני שאלברט יעשה את הסיכום ויגיד מי הוא היה ומי הוא עכשיו, אבל לא, באמת, הנושא הכי חשוב זה הנושא של להבין תשואה מובטחת, שתדלק נורה אדומה, תבינו מה זה אומר התשואה המובטחת הזאת, ומשם בואו נתקדם לדברים האחרים. לגמרי.
אז דווקא בנקודה הזאת, בדיוק מה שאמרתי ליונתן לפני זה, אנחנו דיברנו על הנושא הזה, ואמרתי, לא משנה מה, צורה מובטחת, לא צורה מובטחת. בסופו של דבר, מה שצריך לעשות זה לנתח את הנכס. לדעת איזה נכס אני מקבל, ולדעת, המלצה שלי, אל תבקשו את הניתוח של הנכס רק מהחברה הזאת, תראו אם אתם יכולים להיות עם גורם עצמאי אחר שלא מקושר באופן ישיר לשם, ושיכול לבדוק את הנכס עבורכם, יכול לבדוק לנתח את הסביבה, יכול לנתח את המחירים, את השווי שוק של הנכס, ורק אחרי זה כמובן להתקדם עם זה. אז אני רוצה להגיד לכם המון תודה על שצפיתם בעוד פרק של בוחרים נדל"ן. אני אלברט. אני יונתן. ואנחנו בוחרים נדל"ן.